כמו שאתם רואים, התאריך הוא 6 ליולי 2017, השעה 9:06. אנחנו עומדים בצומת של הביג. זה הכיוון שזור. זה הביג. זה היציאה מהעיר. שם נמצא כפר נחף וכביש 85. אנחנו נמתין ונראה מתי יהיה אור ירוק לפנייה שמאלה. ובמקביל נסתכל, הנה, הנה. רמזור ירוק לפנייה שמאלה, והרמזור הפנימי, הרמזור הפנימי לכניסה לתוך העיר, איפה שיראה התאונה, גם הוא מצביע על ירוק. שימו לב, הרמזור שמאלה ירוק וגם הפנימי ירוק. הרמזור שפונה שמאלה נהפך לאדום, ואילו הרמזור שממשיך ישר בתוך העיר עדיין נשאר ירוק. שימו לב כמה זמן, כמה זמן הרמזור הזה נשאר, ורק עכשיו הוא מתחלף. שוב פעם, הנה הכביש שמגיע משזור, יציאה מהביג, וכביש 85 לנחף. הרמזור הזה תמיד פועל במחזוריות קבועה, שהוא מתחלף לירוק, גם הפנימי מתחלף לירוק. אנחנו נשאיר את הסרטון רגע להוכחה שוב. נראה שהרמזור מתחלף לירוק, גם הפנימי מתחלף, בבקשה. ירוק שמאלה, וירוק בפנים גם. נבדוק את משך הזמן שוב. הוא מתחלף לאדום, הבפנים נשאר עדיין ירוק. שימו לב כמה זמן, ורק עכשיו. שוב פעם, התאריך כמו שאתם רואים, 6 ליולי, השעה 9:08.